לפיד, האם זהו הפתרון ל-300,000 הישראלים שלא יכולים להינשא בארץ? קרוב ל-300,000 אזרחים לא יכולים להינשא בישראל. כ-50,000 מהם פסולי חיתון על פי ההלכה, ממזרים וכהנים שאינם יכולים לשאת גרושות, גיורות וחלוצות. כרבע מיליון אזרחים נוספים הינם מנועי חיתון, חסרי דת ובני דתות שונות. עוזי קרמל, ישראלי לכל דבר, נאלץ לנדוד לקפריסין כדי לשאת את צנסי, אזרחית ונצואלה. אני על מעט להינשא. הייתי צריך לשלם כנס. הכנס התבטא בעלויות של יציאה לחול לצורך נישואים. אך הנישואים בחול לא פתרו את הבעיה. בני הזוג עוברים בכל שנה חקירה צולבת במשרד הפנים כדי לוודא שהמניע לחתונתם אמיתי. אני מרגישה כמו לא דמוקרטית. ישראל, וצריך לדעת את זה, היא הדמוקרטיה היחידה בעולם שאין בה נישואים אזרחיים. לדעתי זה מצב בלתי נסבל שבעצם המדינה אומרת לאזרחיה, כדי לקבל זכויות אזרח, סעו למדינה אחרת ותקנו אותם. והנה שר פנים חדש נכנס לתפקידו ומכריז כי יפתור את בעייתם של מנועי החיתון. אך יש מי שמפקפק בכך. ממה שעולה לפחות מהפרסומים בעיתון, מדובר על פתרון שהוא לא נישואין, מדובר על איזשהו פתרון ביניים שהוא רישום זוגיות, שהוא באמת סידור סוג ב' לאזרחים סוג א', זה לא נישואין. אם שינוי רוצה למכור לנו אותה גברת בשינוי אדרת, אז חבל על הזמן, זה לא יעבור אצל הרבנות, זה לא יעבור אצל הרבנים, וזה גם לא יספק את הפתרונות האמיתיים לעשרות, אם לא מאות אזרחים של מדינת ישראל, שרוצים להתחתן כאזרחים שווים. האם מדינת ישראל הולכת לקראת מהפכה אזרחית ולשוויון זכויות מלא לכל אזרח? נטל ההוכחה הכבד מוטל עכשיו על שרי שינוי.